חמוד. חמוד. לא יודע למה, אבל אומרים שכלב הוא חברו הטוב ביותר של האדם. אני באופן אישי לא ממש מאמין לזה. נסו לחשוב כמה מהחברים שלכם יצא לכם לסרס באחרונה. האמת, חברים, זה דווקא כן מאוד חשוב. אפילו רבי שלמה אבן גבירול, זה מהרחוב, אמר שאדם בלי חברים זה כמו שמאל בלי ימין. משפט מאוד עמוק שמדבר בעד עצמו. אבל מה קורה כשחברים מחליטים להקים יקב יחד? האם הם מודעים לאתגרים, לחששות, לזה שהם עלולים לריב, פשוט להישאר לבד? שאלות טובות. בכלל, יש לי שאלות מאוד טובות לאחרונה. פתאום מתעורר עם שאלות מבריקות, המום מעצמי. אהלן יהודה, קודם כל לחיים. לחיים. דבר שאני חייב להגיד לך, שוקק פה, זה מרשים אותי, גם יש פה ילדים, זה סטארט-אפ, אתה יכול לפתוח ביקב פעוטון. אני רוצה אחוזים על זה. תגיד לי רגע, אני חייב להגיד לך, אני מסתובב הרבה בעולם ביקבים, אני תמיד רואה נוסד ב-1827, קיים מ-1529. פה, האמת, לא ראיתי שלט, אחרי הכל, אבל מה תכתבו? זה נוסד ב-2011, חייך, חיית רבק. מאוד צעיר היקב, אין ספק בזה. זה יתרון, זה חיסרון? אני חושב שזה יתרון ענק. אין לי שום בעיה להגיד 2011, אפילו גאה בזה. אנחנו חיים בתקופה חדשה, תקופה של מהפכת מידע. העולם הוא קטן. אין היום שום בעיה לדעת מה קורה היום, מה אנשים אוהבים, מה אנחנו אוהבים, ולא להיות מוגבלים, לא במסורת, לא בקיבעונות, לא בשום חוקים של עשייה, פשוט לעשות מה שאנחנו אוהבים. אני מבין שהמודרניות היא גם לא רק ביין, זאת אומרת גם בצורת הבעלות של היקב. זה לא יקב משפחתי. בהחלט. זה לא יקב, זה לא חברה. איך זה עובד בעצם? היקב הוא בעצם יקב של חברים. אנחנו 3 חברים, שחיברו ביחד חלום משותף. ביזנס אנד פלז'ר, אתה מערבב פה באיזושהי צורה. יש פה הרבה פלז'ר, אוקיי. אבל בעצם שלושתנו יזמים, כל אחד מגיע מתחום אחר, ומביא בעצם לשולחן או לחבית, אם תרצה, איזשהו צד שלו, ביחד נוצרת איזושהי סינרגיה מאוד מיוחדת. וזה באמת צמח מתוך זה ש3 חברים אהבו יין ואמרו יאללה בואו נלך על זה? בהחלט, בהחלט. מי הכי, המילה שלו זה המילה הסופית, מי קובע אני. שזה עובד? אתה? כן. זאת אומרת נפלתי על הבן אדם הנכון, אתה אומר. נפלת על הבן אדם הנכון. מעולה. תשמע, יהודה, אני מרגיש שעלינו שלב במערכת יחסים שלנו. אתה מראה לי את החוויות שלך, זה מרשים. אבל אני חייב להגיד לך שמודרני, אתם יקב צעיר, אני חשבתי ישר הייטק, ופתאום אנחנו חוזרים ללואו-טק הזה, לחוויות עץ האלה של פעם. נכון. בעצם מודרני אפשר להחליף בעכשווי. ועכשווי מבחינתנו זה לעשות איזשהו חיבור בין מה שאפשר לעשות היום לבין כל המסורת של עשיית היין. אנחנו לא מתעלמים ממנה. אנחנו לומדים ממנה ושאוהבים ממנה, ומחברים את זה ביחד עם חשיבה מחוץ לקופסה. אני חייב להגיד לך, אנחנו התעלמנו מזה קודם. ישבנו ליד מקום מקסים, אני מבין שזה בכלל מרכז המבקרים שלכם. נכון, זה מרכז המבקרים שלנו. זה בעצם מתפקד כמו מרכז מבקרים לכל דבר. אנשים באים לבוא ולטעום ולסייר ביקב, אבל הרבה מעבר לזה, מה שקורה פה, זה ערבים של מוזיקה. אנחנו מחברים 2 דברים שאנחנו, שלושת החברים נורא אוהבים, שזה מוזיקה ויין. מה אני אגיד לך? גן עדן.